חלל, ראיתי לוויין בגודל אמיתי, אחד על אחד, את המטוס ללא טייס ואת החטא. היה לי כיף פה לטייל, זה מקום כיף. הדברים כיפים בליל המדע. ראיתי לוויין, נגעתי בו, לא ראיתי הרבה לוויינים. אני לא נגעתי לרוב בלוויינים. פעם ראשונה. היה כיף בליל המדענים. האירוע הוא בהחלט אירוע יוצא דופן, וצריך להרבות, לא כמובן להפריז, באירועים מן הסוג הזה, מכיוון שזה מראה את יכולות מכוני המחקר שלנו, האוניברסיטאות. אני חוזר מאוניברסיטת בר אילן, אני כרגע באוניברסיטת תל אביב, אני בדרכי למכון ויצמן, ועם ישראל מציף בהמוניו, מסתקרן, לומד, חוקר, שואל. ואין ספק שעתיד המדע הישראלי הוא בידי הנוער, הוא בידי הילדים והוריהם שחווים את ליל המדענים.